בעזרת השם, אנחנו נלמד במסכת פאה, פרקי, נמשיך, רק לפני כן אנחנו צריכים ללמוד קצת אמונת תהילים. כן, מצוות תלמוד תורה גם באמונת תהילים וגם לישועתם של עם ישראל, בכלל כל אלו שמבקשים לנו. עכשיו נלמוד פרק י"ט. רבי יחזקאל אברהמסקי זצ"ל היה כל שבת קם לפנות בוקר, ואומר את כל מזמור קי"ט בתהילים. זה המזמור הארוך ביותר בכל הספר, יש בו 176 פסוקים, כי זה הולך לפי סדר א' ב', שזה 22 אותיות, 800 פסוקים שמתחילים באות א', אחרי זה 8 פסוקים שמתחילים באות ב', אחרי זה וכן הלאה, עד 8 פסוקים באות ש', 8 פסוקים באות ת'. אז המספר זה 8 כפול 22, 176 פסוקים יש בפרק הזה. זה נקרא בלי נדר חלק מהפרק. אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני, אשרי נוצרי אלותיו בכל הלב ידרשו, אף לא פעלו עוולה בדרכיו, הלכו, אתה ציווית פיקודיך לשמור מאוד, אך עלי כל מדרכי לשמור חוקיך, אז לא אבוש, באמיתי אל כל מצוותיך, אותך ביושר לבב, ולומדים משפטי צדקיך, חוקיך אשמור, אל תעזבן יד מאוד. עוד בית, במי יזקן נער את רוחו לשמור כדבריך, בכל ליבי דרשתיך, אל תשגני ממצוותיך, בליבי צפת אמרתך למען לא אחתה לך, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, משפטי סיפרתי כל משפטי פיך, בדרך אדבותיך ססתי כעל כל הון, פיקותיך אסיך והביט אורחותיך, חוקותיך אשת השעה לא אשכח דבריך. יש פה פירוש על הפסוק, בפרק י"ט פסוק ט"ז, חוקותיך אשתעשה לא אשכח דבריך. אנשים מחפשים סגולות לזכור את מה שלומדים בתורה. אז אחת הסגולות זה בחוקותיך אשתעשה. אם אדם לומד מתוך שמחה, אז זה נכנס למקום עמוק עמוק בנשמה, ואז פחות הוא שוכח את זה. חוקותיך אשתעשה לא אשכח דבריך. נעבור עכשיו בלי נדר במסכת פאה, אנחנו עושים בפרק ה' משנה ג'. יש במשנה הזאת משנה קצרה, אבל דבר מאוד נדיר. יש מחלוקת איך לפרש את המשנה, זה דבר מצוי. אבל פה המחלוקת מאוד קיצונית, פירושים שונים מקצה לקצה, אין ממש דברים מאוד מאוד שונים. זאת אומרת המשנה, מסכת פאה פרק ה' משנה ג', אין מגלגלים בתופח דברי רבי מאיר, וחכמים מתירים מפני שאפשר. אז למעשה עיקר המשנה זה ג' תיבות, אין מגלגלים בתופח. זה הדין שכתוב במשנה. ועל זה כתוב שזה דברי רבי מאיר, ועל זה עוד כתוב וחכמים מתירים מפני שאפשר. סך הכל 10 מילים כל המשנה הזאת. אין מגלגלין בתופח, דברי רבי מאיר, החכמים מתירים מפני שאפשר. מה הכוונה? אז הרמב״ם בפירוש המשניות כותב כך, שגם הברטנורה בפירוש ראשון, שזה מין זרע שקוראים לו קרוטמן, והוא דומה לסעורים. ואומר רבי מאיר, שאסור לקצור את הקרוטמן יחד עם הזרעים, למה? כי הלקט שהיה ראוי ליפול משאר הזרעים, ייפול מהקרוטמן שהוא סוג גרוע מאוד. אז יוצא שהוא מפסיד לעניים, שבמקום לקבל מהסוגים הטובים, הם יקבלו מהקרוטמן. והחכמים מתירים מפני שאפשר מהכוונה, שיפול לקט משאר הזרעים כמו מהסוג הזה, והלכה כחכמים. עד כאן דברי הרמב״ם והברטנורה בפירוש ראשון. אז נחזור שוב לנדר, המשנה קצרה 10 מילים, פרק ה' משנה ג' מסכת פאה, אין מגלגלים בתופח, דברי רבי מאיר, וחכמים מתירים מפני שאפשר. אז הרמב"ם מסביר, אז למעשה הנושא של המשנה זה שתי מילים, מגלגלים בתופח או לא, או לא. אז הרמב"ם מסביר מה הכוונה, התופח זה סוג זרע גרוע, למגלגלים הכוונה, קוצרים אותו יחד עם זרעים אחרים. מגלגלים זה מחברים. לקצור יחד את הסוג שנקרא תופח, זה קורטמן,
יחד, אם נגיד חיטים, או סורים, או כוסמין, או שיפין, או שיפון, או שיבון, שוואן. אבל פירוש אחר מביא הברטנורה, ובירושלמי נראה כמו הפירוש האחר, וכך אומר התוספתא דומה שהפירוש האחר זה הפירוש של הרש, וגם בערוך כך מבואר, פירוש אחר לגמרי לגמרי. אומר הברטנורה בפירוש השני, אין מעלין מים בגלגל מן הבור, להשקוט את השדה או להרביצה, עד שיהיה משקה תופח עליה, אין מעלין מים בגלגל לבור להשקוט את השדה או להרביצה, שמשקה תופח עליה בשעה שעניים באים בשביל הלקט, ואיזשהו מפסיד לעניים. זאת אומרת, המים שוטפים את הלקט והעניים מפסידים, אז אסור לרחוץ את השדה, וגלגלין זה להעלות מים בגלגל, אסור להעלות מים בגלגל כדי לרחוץ את השדה, עד שהעניים קודם יקחו את הלקט. למה? בגלל שזה מפסיד אותם. החכמים מתרים מפני שאפשר, מה הכוונה מפני שאפשר? אומר הברטנורה לפי הפרושני, שאפשר שישומו את ההפסד של העניים כמה, וייתן בעל השדה כפי השומה שישומו עליו. אז זה חידוש גדול, בכי מותר לאדם לגזול את הלקט ולשלם להם? אז זה ודאי שאסור לעשות, אתה צריך לדחוק, שכיוון שהוא לא מתכוון לגזול אותם, הוא רק רוצה לרחוץ את השדה, ואם הוא לא רוחץ את השדה, יהיה לו מזה הפסד, אז היא כאילו להתיר לו, לקחת לעניים ולשלם להם בכסף, זה חידוש גדול מאוד. הרב קוויגר שואל בתוספות רב קוויגר על המשניות, הוא שואל קושיה באות נון בית, למה הרמב״ם לא מביא את הדין של המשנה בכלל? מה הכוונה? הכוונה את הדין של המשנה כמו הפירוש של הרמב״ם, שהכוונה זרע שנקרא תופח לקצור אותו יחד עם סוגים אחרים אסור, את זה הרמב״ם לא מביא, לא לאיסור ולא להיתר. היה צריך להביא להיתר, כי הלכה כחבים, אבל לא מזכיר את זה בכלל. אז אפשר ליישב, שכיוון שלפי חכמים מותר, אז לא צריך להזכיר את זה. כתוב, הרמב״ם לא צריך להזכיר שום דבר. כיוון שחכמים אין פה שום הלכה מחודשת, בקורטמן יותר משאר חכמים, כמו שהרמב״ם לא צריך להגיד שמותר לקצור חיטים וסורים יחד. כך אפשר לתרץ, תירוץ שני אפשר לומר. שאולי הרמב״ם בהלכות חזר בו מהפירוש שהוא פרש בפירוש המשניות, ופרש כמו הפירוש של הרש, ולמה? כי בירושלמי ככה נראה. אז את הדין של את הדין של לפי הפירוש של הרש, הרמב״ם כן הביא, ברמב״ם בהלכות מתנות עניים פרק דלת, ולכך אתה כותב, הצריך לרבץ את שדהו, קודם שילקטו העניים לקט שלה. יש לו צורך לרחוץ את השדה. אז אם איזה קומר הוא בעל הפסד הלקט, זאת אומרת, אם ההפסד מזה שהוא לא ירחץ את השדה, הוא ימתין. זה הוא יפסיד, כי עכשיו זה הזמן להשקוט את השדה. או לאיזה צורך שיש לו להשקוט את זה, אז מותר לרבץ. הוא לא חייב ללקט קודם את הלקט, לעשות את זה על הגדר. רק מידת חסידות אם הוא עושה כך. והוא מביא מחלוקת בדרך אמונה בסמכת דן מיוחד, אם הוא חייב לשלם להם. יש אומרים שהוא חייב לשלם להם את הנזק, ויש משהו פתור מלשלם להם. כעת כמה שיעור הנזק, זה כמו שאמרנו קודם, שזה ד' קבין לבית קור, כמו שראינו ב... בפרק משנה א', שנותן לעניים כמה שיעור לעשות, רבי שמעון גמליאל אומר, זה די נפילה, והסביר הברטנורה שזה ארבעה קבין לבית קור.
סברנו זה אחד בשביל המצעין וחצי ממה שצומח. ואם הפסד הלקט מרובה על הפסדו, אסור לרבץ. ואם קיבץ את כל הלקט והניחו על הגדר עד שיבוא אני ויגלנו, הרי זו מידת חסידות. למה הוא לא חייב את זה מציאת השבת עבידה? אז הוא אומר בדרך אמונה, כיוון שהוא תורח מרובה. ואם היה הלקט שלו, הוא לא היה עושה את זה. לא היה תורח את התריכה הזאת. אז הוא לא חייב גם בהשבת עבידה כך. בשער הציון בעוד פעי היהודן לומר טעם אחר, שלקט זה ממון שאין לו טובין. זאת אומרת, זה לא שייך לעני מסוים, שייך לכללות העניים. אז יכול להיות שבממון שאין לו טובין אין מצוות השבת עבדה. אז הוא אומר שכך משמע קצת ברמבה בלכות ובעוד פרק בית אל חיים זין, שאין מצוות השבת עבדה בממון שאין לו טובין. אבל שבירושל מדמי מבואר שיש מצוות השבת עבדה בממון שאין לו טובין, וכך משמע ברמבה פרק תת מביקור מלכת את זין. אז לכן הסיבה שאין פה השבת עבדה, זה בגלל שכיוון שבשלו הוא לא היה עושה כזאת תיכה, הוא פתור גם בשלהם. לכל חידושים גדולים. כעת, אז נראה שוב בלי נזר למשנה. אין מגלגלים לתופח דבירה במהיר, וכך מטרים בני שאפשר. אז אמרנו, יש שתי פירושים. פירוש ראשון, שהכוונה שאסור לקצור, הפירוש לרמב"ם שאסור לקצור את התופח, שזה סוג ירק שנקרא קורטמן, סוג גרעינים, זרעים שנקרא קורטמן, אסור יחד עם המשאר מינים. וכך אמרנו, מטרים בני שאפשר, מה הכוונה שאפשר, פרי שברתנו על לפי הפירוש הזה, שמפני שאפשר הכוונה שיתכן שגם משאר המינים פול לא מהקורטמן במקומם. בשנות אליהו, על המשנה הזאת, שנות אליהו מהגר"א מווילנה. גם מפרש כמו הגר"א, וגם מפרש מפני ש... אפשר, זאת אומרת, אינו ידוע, זה ייפול, יכול ליפול מזה כמו מזה. כעת אני רואה שהרב קניאבסקי מביא את ההלכה הזאת, בסעיף חזן עם ג' את ההלכה שלפי הפרוש הראשון של הרמב״ם. טוב, הפורקדן והתופח שנזרו יחד. מותר לקוצרן יחד להפגב את התופח הוא מן גרוע וגרום שלק לטפול רק ממנו, כי הוא דק ביותר, ולא מהפרוקדן. אז הוא אומר שהרמב"ם משמיט את זה כהלכה כרבנן, כמו את רוצה לשאול שאמרנו. אז הוא כותב מי הוא יש אומרים, אומר למה מותר? כי אפשר לטפול גם פרוקדן, כמו שהסברנו. אבל מי הוא יש אומרים שישאר מה שגם בסד לה, אני משלם להם. אז זה בשם השנות אליהו. אני לא מבין איך שאני רואה בשנות אליהו שמודפס כאן, הוא מסביר כמו הוא מסביר מפני שאפשר, כמו הברטנורה, שיכול ליפול מזה כמו מזה. אז מאיפה הוא לקח שצריך לשלם על זה?
אינני יודע. יש גם ביאור הקצר וגם ביאור הארוך. בשניהם כך כתוב. אינני יודע מאיפה הוא לקח, שכנראה שהיה, מצא איזה מקום שהגר"א מפרש, שהכוונה מפני שאפשר, מפני שאפשר לשלם. ברטנורה, לפי הפירוש של שהכוונה להשקות, אז בחכמים מטרים מפני שאפשר, אומר מה הכוונה מפני שאפשר? שאפשר לשלם לעני מה שהם הפסידו. אז ברטנורה נראה שזה תלוי בזה, לפי הפירוש הכוונה לקצור ביחד, מפני שאפשר הכוונה שיפול מזה כמו מזה, לפי הפירוש הכוונה להשקות, אז מפני שאפשר הכוונה אפשר לשלם. אז לפי זה הם נראה, שלפי, אם קוצרים ביחד, אין עניין לשלם. והוא מביא בשם הגר"א שכן, אני לא יודע איפה הוא מצא את הגר"א הזה. אולי זה בביאור הגר"א לירושלמי. הוא מציין פה שנות אליהו, אבל זה כנראה טעות סופר, זה הכוונה על ביאור הגר"א לירושלמי. גם בביאור לירושלמי נראה שהוא מפרש כמו הרמב״ם. הוא כותב גם אם תופך משנות אליהו שם פרש כמו הרמב״ם, זה בפרויקטיו יד ב' וכתב עד א' כתוב, אין פירוש הרמב״ם. גם ביאור הגר"א לירושלמי, לא, אני לא רואה מה שכותב שלגבי התערבות צריך לשלם. אינני יודע מאיפה לקח את זה הדרך אמונה. פלא גדול. הוא מביא בשם דברים ש... מה שהוא מביא בשם הגר"א לא כתוב בהגר"א. בסוף הספר תיקונים והוצאות, תיקונים והוספות, נראה אולי, נראה אולי שמה.
טוב, אני לא מוצא. אני יודע ליישב את דבריו. ומאירק, דיברנו שהרמב״ם לא הביא את הדין שלה לקצור במעורב, והרב קווגר שואל ונשאר בקושיה, אז תרצנו שהוא, בגלל שהוא פוסק כמו חכמים, אז לא צריך להביא את הדין הזה. במצב שאחר כך, שכך מתרץ הרב קניאבסקי, בדרך אמונה דף צדיחת למובעת, בציון ההלכה, עוד פי-י. אבל הוא מאיר על זה, בעוד פי-ט, שלפי זה מוכרח שהרמב״ם סובר כמו הסוברים, שהוא לא צריך לשלם. כי לפי השיטות שמה שחמור רבת יש אפשר, הכוונה שהוא צריך לשלם, אז רמב״ם היה צריך להביא את זה. לגבי הדין שצריך לשלם. כי אנחנו אמרנו עוד תירוץ שני, שרמב״ם חזרנו בהלכות וסובר שהפירוש של המשנה, זה לגבי להשקוט, ואת זה הרמב״ם באמת הביא. כמו הירושלמי. אז נחזור בלי נראה בקצרת המשנה, אין מגלגלים מתופח, דברי המרח מטרים בני שאפשר, אז פירוש אחד שבפרטנורה כמו הרמב״ם, שזה הכוונה שאסור ליחד לקצור את הזרע שקורטמן עם זרעים אחרים, בגלל שהוא גרוע, והוא על ידי שהוא דק, נופל יותר מאחרים, אז הלק את כולו ממנו. ואחר מטרים בני שאפשר, שזה לא הכרח שהלק תהיה הכל בנו, הלק תהיה גם משאר המינים. פירוש שני, אין מגלגלים מתופח, ואמר, אסור להשקוט את השדה, כי הוא מפסיד את הזרעים. חכם מטרין, בלי שאפשר, בכוונה שאפשר, שאפשר לשלם לעניים את מה שמפסידים. ויש סוברים שהוא לא צריך לשלם לעניים את מה שמפסידים. אז הם פשוט, בלי שאפשר, באופן אחר, שאפשר, שהם יוכלו לקבל את הלקט גם אחרי ההשקעה. אין לי בתור, יוכלו כך לפרש, זה הכוונה פני שאפשר. אבל כך מגרם כדי להסגיד שזה סוברים שלא צריך לשלם. יכול להיות שהוא הולך לפי השיטה שהרמב״ם לא לקח את זה מהמשנה, אז לא כתוב על זה את המילים פני שאפשר, לכן הוא אומר שלא צריך לשלם. אבל אם מפרשים כך את המשנה, אז פני שאפשר, כוונה אפשר לשלם, כמו שאומר אמר תנועה. כן, נמשיך לנדר הלאה על המשנה הבאה. כעת נסיצה לנו על כל פעמים שיש כאן דבר מאוד מעניין, שיש מחלוקת ממש מקצה לקצה, מה זה תופח? האם הם מגלגלים בתופח עם הכוונה להשקוט או סוג של זרעים? יש דוגמה קיצונית מאוד בגמרא במסכת חולין.
הגמרא במסכת חולין דף מ"ג עמוד ב', כתוב כך, יונה אמר זרע מבלעתה. אז רש"י מסביר שהכוונה, יש חכם שקראו לו יונה, כמו שיש חביונה, אז הוא קראו לו יונה, והוא אמר בשם זיירה, בשם חכם זיירה, מבלעתה. מעניין למה גם ליונה וגם לזרע קראו פה בלי רב, לא רב עם השם שלהם. אז הוא אומר דין, אבל בבית יוסף בסימן כף מביא שיש פוסקים שהכוונה, מה הדין של יונה? איפה, מה הדיני שחיטה ביונה? איפה המקום שצריך לשחוט? אז זאת אומרת, כתוב את המילה יונה בגמרא בחולין מיום ב', יש מחלוקת עם הכוונה שם של חכם, או הכוונה שהציפור שהיא יונה. יש השיטה המקובצת גורס אחרת, רבי יונה אמר בזר, הוא מוסיף לפני יונה את המילה רבי, ולפני זר את המילה רבי. אז זה דבר נדיר מאוד, שיש בגמרא כתוב מילה, ויש מחלוקת אם זה שם של חכם, או שם של בעל חי. אצלנו זה לא עד כדי כך קיצוני, אבל בכל אופן זה מחלוקת מאוד, נפרש את המשנה לגמרי, בפירושים שונים מקצה לקצה. המשנה הבאה, מסכת פאה פרק ה' משנה ד', בעל הבית שהיה עובר ממקום למקום, וצריך ליטול לכת שכחה ופאה ומעשר אני איטול, כשיחזור לביתו ישלם דברי רבי אליעזר. חכמים אומרים, אני היה באותה שעה, מה הכוונה? יש הלכה שאדם שיש לו 200 זוז, ככה כל פעם זמן הגמרא היה השיעור, אז הוא לא נחשב עני אלא עשיר, ואסור לו לקחת לקט, שכחה ופאה ומעשר עני. או גם סתם צדקה, אסור לו לקחת. אם יש לו פחות מ-200 זוז, מותר לו לקחת. 200 זוז זה השיעור של פרנסה בימיהם, לתקופה מסוימת, שנה כמדומני. אז אומרת המשנה, מה הדין אחד שבבית יש לו כסף, אבל עכשיו הוא הלך לעיר אחרת, והוא בדרך, אני אין לו כסף, אין לו מה לאכול. אז מותר לו לקחת לקט שכחה ופאה ומעשר עני. זה לכולן. השאלה אם כשהוא חוזר הביתה, הוא צריך לשלם לעניים את מה שהוא לקח. אז רב לזר סובר שהוא חייב לשלם. וחכמים סוברים שהוא לא צריך. למה באותה שעה הוא היה נקרא עני? מביא מה מפרשים, שלפי הרמב״ם, גם לדעת חכמים, שהוא לא צריך לשלם, אבל יש בדעת חסידות שהוא ישלם. אומר הרמב״ם, בלכות מתנות עניים, פרק ט' הלכה ט' ו'. נראה אולי קודם, בהלכה י' ג'. אומר הרמב״ם, מי שיש לו מזון שתי סעודות אסור לטול מן התמחוי. היה לו מזון 14 סעודות לא יטול מן הקופה. היו לו 200 זוז, הרי זה לא יטול לקט שכחה ופאה ומעשר עני. ובהלכה תתווה וכותב, בעל הבית שהיה מהלך מעיר לעיר ותמו לו המעות בדרך, נגמר לו הכסף בדרך. ואין לו אתה מה יאכל, הרי זה מותר לקח לקט שכחה ופאה ומעשר עני ולענות בצדקה. וכשיגיע לביתו אינו חייב לשלם שרעני היה באותה שעה. עלי מה זה דומה לעני שעשיר שלא חייב לשלם? אחד היה עני וקיבל צדקה, אחרי שנתיים הוא נהיה עשיר. לא אומרים עכשיו כל מה ששנתיים קיבלת הצדקה תחזיר. אז הוא היה עני. זאת אומרת, כאן בדרך הוא היה עני. אבל איזה סובר זה לא דומה? לאחד שאחר כך יודע שכי עכשיו יש לו בבית. וכעת לפי רב לזר, שהוא כן צריך להחזיר.
אז אומרים מה מפרשים? הירושלמי אומר, למי הוא צריך להחזיר? לעניים של אותה אש ששם הוא לקחת מטות לעניים, לא לעניים של יד הבית שלו. הרב קניאבסקי כאן כותב שאפילו במידת חסידות לא צריך לשלם. אבל בקווה הגיעו למשניות, הרי חי כחכמים, אז כיוון שהלכה כחכמים, אפילו במידת חסידות לא צריך לשלם. בקווה הגיעו למשניות כותב שברמב״ם, מביא שברמב״ם שהוא פירוש המשניות כתוב, שבמידת חסידות הוא כאן צריך לשלם. ואומר רב קמרגר, שכך משהו גם ברבא בא נכון, שכשיגיע לביתו אינו חייב לשלם, משהו רק חיוב אין, אבל דת חסידות יש. והרב קמרגר תמה על זה, שלדבריו יש לה מגמרה במסכת חולין, שאפילו דת חסידות אין. הרב קניאבסקי פוסק בדרך אמרה שאפילו מדעת חסידות אין, בגלל הראייה מהגמרא בחולין, דף מופלא מדמודד כמו שמוכיח רב קניאבסקי, ואומר שברמב״ם, בהלכות אין ראייה. אז ברק, אבל הוא יודע שברמב״ם פושע משניות מפורש כך, צריך לומר לדבריו, שהוא סובר שהרמב״ם בהלכות חזר בו, מזה שהוא לא הזכיר שמדעת חסידות שכן לשלם. אומר הרב קניאבסקי, מה הדין? אדם שקיבל צדקה, ואחרי זה נהיה עשיר, שמענו שהוא לא חייב להחזיר. אבל מה הדין עם הכסף של הצדקה? הוא עוד לא השתמש בו. הוא קיבל והוא כבר זכה בזה, והוא לא השתמש בזה, ופתאום הוא נהיה עשיר. האם הוא חייב להחזיר את כספי הצדקה שהוא קיבל? אז הוא כותב שהוא לא צריך להחזיר, אפילו לצאת את השמיים כמו שלקח ביתר גמור. חידוש גדול. אם אחד היה אני, והלך וקיבל כסף צדקה, ועוד הכסף נמצא אצלו במגירה, ופתאום הוא זכה בלוטו, במיליון דולר. אז אומר, הכסף צריך להחזיר. חידוש גדול. ומה הדין אם את הכרטיס של הלוטו, ורק אחרי זה הוא זכה, אם כבר עוד לא עוד כסף קודם, היו לצאת, והמצד שם, נראה שהוא בלי נדל את המשנה, אומר את המשנה, נחזור אולי את שתי המשניות שראינו בינתיים. אין מגלגלין תופח דברה בימי אברהם מטרין, מפני שאפשר, שם מסרת פעם פרקי משנה ד', בעל הבית שעובר בכל מקום וצריך דולק את שירה ופער, מעשר אני איתון, שיחזור איתו יש להם דברה בלי עזר, וחכמים אומרים, אני היה באותה שעה. שניים, המחליף עם העניים בשלו פטור בשל עניים חייב. מה הכוונה? הכוונה, בעל הבית החליף עם העניים בהסכמה שלהם, הוא לקח את יש אלפותה
שפטור מתרומות לעשות כתוב בעל לוי, כי אין לו חלק ונחלה עמך, יצא זה שיש לכולם חלק ונחלה בשווה. אז אתה מחליט שדה באריסות, זה נותן לזה חלקו בעשר עניב, זה נותן לזה חלקו. מה הכוונה? כל אחד לכל אחד תור לטול את המעשר אני של השדה, אפילו שהוא אני, גם אני חייב להפריש מעשר אני. אבל הם יכולים לעשות ביניהם, זה ייתן את שלו לשני, לרובן לשימון, רובן ייתן שלו לשימון, ושימון ייתן שלו לרובן. על פי זה כותב השולחן ערוך, בהלכות צדקה. פותחים שולחן הלכות צדקה בלי נדר, נקרא כמה מהסעיפים בהלכות צדקה, ומה שולחן הלכות בסימן ראש מציין סעיף א'. מה שולחן ערוך? יורד היה סימן ראש מציין סעיף א'. מצוות עשה להיתן צדקה כפי השגת יד. וכמה פעמים הצטבנו בה במצוות עשה? וכתוב בתורה כמה פעמים את הציווי לתת צדקה. ויש לא תעשה במצוות עשה לבבך ולא תעשה לך. על עם עיניו ומאוד יש להיר בה שיאמרו מיד זה הבוטת החוש פונקט א' גדולי התנאים רבי עקיבא למד איתו 22 שנה ולחוש גם זו היה קטע בשתי רגליים קטעים בשתי ידיים ומה בין גופו היה מוכה שכין לא כאלו איסורים מה מי יודע מה עשה בחיים יום אחד, הבית היה רעוע, עומד ליפול. עם המיטה, ועם מיטה, הוא שוכב כל הזמן, אין לו ידיים ורגליים לשבת. אז התנדימו נוציא אותו מהר, אחרי זה נראה מה עוד אפשר להציל מהבית. לא, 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 לא. קודם תפנו את הכלים, שתגמרו לפנות את הכלים, תוציאו אותי. הוא לא סכנת נפשות, אמר להם, לא, מובטח לכם, כל זמן שאני בבית, אין הבית מופל. אז ככה עשו, פינו את כל הכלים, ואך גמרו לפנות הכל, הוציאו אותו, איך שהוציאו אותו? על הבית. ראו את זה צדיק גדול שהוא. אמרו לו רבנו, כבר את הצדיק גמור, על מה באו עליו כאלו איסורים? אמר להם, הוא התפלל שזה יבוא אליו, למה? ופעם אחת הוא היה הולך בדרך, והיה לו חמור, טעום, אוכל ושתייה. ניגש אליו אני אחד, וביקש לו לאכול, צדקה. כלומר, מיד ירד, התחיל לפרוק את הדברים מהחמור, לתת לו, ואני מיד נפל, ומת. אז הוא הרגיש את עצמו אשם. מה הוא אשם? אני ביקש מיד מה לתת, אבל לא, הוא היה צריך לחשוב שיהיה מקרה כזה, שאני ממש בסוף הכוחות שלו, ולשים אוכל מזומן, בפה על החמור שיגבים, אני מבקש, אומר, כך מיד, אפילו לא צריך לפעק מהחמור. זה דרגה גבוהה לטבוע את עצמו על כזה דבר. אז הוא ביקש לקדוש ברוך הוא את זה, את מה שקרה לו, להיות גידם וגידה וסומה ומוקשכין, כדי לחפר על אותו העבירה. זה למעלה מהמושגים שלנו. אבל שולחן ערוך מביא את זה, שצריך מאוד, יש לי זהו בצדקה, אפשר שבו לשפיכות דמים.
שימות אני אבקש אם לא הייתנו מיד, כי עובדה דנחו משגם זו. עולם אין אדם מה אני מן הצדקה. לא עסק מתגלגל על שנמה הוויה מעשה הצדקה. כל המרחם על העניים, הקדוש שבא דפקו. ויתן עצתו מהקדוש ברוך הוא. מה שמעתו, כך משפט העניים. גם אתן גלגל החוזר בעולם. סוף הוא בנו, בנו על דמידה הזו, כל המרחם על הרחים מרחמין עליו. צפדת הצדקה דוחה את הגזרות הקשות, וברעב תציל ממוות, כמו שירה לצרופית. אומר הרמה, והיא מעשרת, ואסור לנסות הקדוש ברוך הוא, כי אם בדבר זה יש דבר מכונן בסוף וגומר. יש שום דף במידת מעשר מותר לעשות הקדוש ברוך הוא, אבל לא בשאר צדקה. מה שהוא אומר, שייתן האדם מליפו שהוא מבקש כל שעה פרסתו מהקדוש ברוך הוא, כמו שהוא מבקש הקדוש שמה שבתו, כשמה שבת עניים. יש בפסוק כתוב בפרשת שמות. פרק יום פסוק י' ד' שמשה, אחרי שמשה רבן שאל את השם ברך, אם משה רבן אמר את השם ברך, ויאמר משה לאלוהים הנה אנוכי בא אל בני ישראל ואמרתי להם אלוהי אבותיכם שלחני אליכם ואמרו לי מה שמו מה אומר עליהם ויאמר אלוהים אל משה אהיה אשר אהיה ויאמר כה תאמר לבני ישראל אהיה שלחני אליכם חמש עשרה מילים בפסוק ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה, ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. אומר הרמב"ן בשם המדרש, הוא לא מציין איפה המדרש, המדרש אגדה. מה הכוונה במילים הקיא כאשר הקיא זה שמות קדושים, כך הוא אמרה שבועות דף למדי עמוד א' ובגמרא במסכת, וברמב"ם ללכות את התורה פרק ו' ושולחן ערוך לא יודע סימן ראשון ו' זה משמות שאינם נמחקים. כשאומרו את זה, אז דואגים להגיד בלי נר, אקייק אשר אקייק. אז מה הכוונה אומר? כפי שאתה תהיה עם השם יתברך, כך השם יתברך יהיה איתך. אם אתה פותח את ידך לצדקה, אז הקדוש ברוך הוא פותח לך שערי שמיים, שפע רב. איפה המדרש הזה נמצא? אז בספר אלפא בטא, קדמייתא דשמואל זעירא מביא, שהוא מביא את הרמב"ן בשם המדרש, והוא מביא שבספר מנורת המאור זה מובא בשם מדרש השכם. יש היה לקדמונים מדרש, יותר המדרשים של הרב אייזנשטיין, זה מובא מדרש השכם, אבל לא הבאתי משם, כי גם הוא לא היה לו את המדרש השכם האורגינלי, רק הוא מביא שם מי שאסף מהראשונים את כל מה שהם הביאו משם. אז זה מדרש השכם, זה הולך על הפסוק, המדרש פותח בפסוק. בפרשת וירא. את פרשת שמות.
זה פרשת וירא. תזיין. ויאמר אדוני אל משה, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה, הנה יוצא המימה ואמרת אז כה אמר בה אשר אמרו ויעבדוני. אז המדרש פותח במילים האלו, אז זה נקרא מדרש השכם. אז שם במדרש זה כתוב. עוד כתוב שם, עוד מובא שם דומה לזה, מביא את זה בנפשך, בשם מדרש, שער א' פרק ז', על הפסוק בתהילים קוף כפה א', השם צילך על יד ימיניך, כמו הצל, איך שאתה מתנהג עם השם יתברך, כך השם יתברך מתנהג איתך. כמו צל, אתה שם אצבע אחת, יש אצבע אחת, שתיים. אבל מביא עוד לנפשך מהזוהר, שאם אדם בשמחה, אז מהשמיים משפיעים לו שפע. ואם אדם חס וחלילה בעצב, זה יכול לעורר דינים. מאוד חשוב להיות בשמחה תמיד, שמחה של מצווה. עבדו את השם בשמחה. מביא, זה פסוק בתהילים קוף א', הזוהר מביא שם את הפסוק הזה. ממשיך השולחן ערוך, כל אדם חייב ליתן סימן רשם ח'. כל אדם חייב ליתן צדקה, אפילו אני מפרס לצדקה, חייב ליתן מה שיתנו לו. ומי שנותן פחות מה שהוא ליתן, בית דין היו כופין אותו. מכין את המכת מרדות עד שייתן מה שעמדו ליתן. יורדים לחסר בפניו ולוקחים לנו מה שהוא לא ליתן. מאידך גיסא כתוב בשולחן ערוך, אדם שנותן צדקה, נדיב שנותן צדקה יותר ממה שהוא לא, או שמצר לעצמו ונותן לגבה כדי שלא יתבייש, אסור לטובו גם צדקה. לגבה יש מחלימו ושואל נועד תהיל הקדוש ברוך הוא להיפרע ממנו רחמנא ליצלן. צריך להיזהר לא לקחת מי שלא יכול. כמה שיעור נטילתה אמר שולחן ערוך בסימן רשם ט, אם ידו מסק תיתן כפי צורך העניים, ואם אין ידו מסק כל כך ייתן עד חומש לחסיו. מצווה מן המובחר, אחד מעשרה עמידה בינונית, פחות מקניים רעה. בחומש זה שאמרו שער שנה מהקרן, מקיים לחומש שירוויח בכל שנה. אם שאל לו אני ואין לו מה ייתן לו, לא יקר בו, ויקביע כולה עליו, ולהיפסם בדברים. ויראה ליבה טוב שרצונו ליתן לו על השן ידו משגת. מרמה ואסור להחזיר עניה של ריקה ולא נותן לו רק עוגה את רעת שמה רשום דרך לכם. אומר השולחן ערוך סימן רשנו א' סיף י' ב', על פי המשנה שלנו, שני עניים שחייבים ניתן צדקה, יכול כל אחד מהם ניתן צדקה שלו לחברו. אומר הבאר הגולה, בהגות מורדכי פרק א' ובאצר למד זה, ממשנה א' פרק א' דפאה ומהירושלים שם. גם הגר"א מביא כמה ראיות לזה, אחד מהם אצלנו. אז למדו כאן בשולחן ערוך, בסימן רשת נ"א סעיף י"ב, שני עניים שחייבים ליתן צדקה, יכול כל אחד ליתן צדקה שלו לחברו, על זה שאחרי זה שניהם יתשאר להם מה שהיה להם קודם. אז זה חידוש גדול, אז מה המצווה? בשביל מה עושים את זה? שכל אחד יישאר בשלו. רואים מפה שהמצווה של צדקה, זה לא רק השכל שלנו, שעל ידי זה יתרפא לשני, יהיה לו יותר אוכל. יש עניין רוחני לתת, כמו שיש מצווה, נענה ארבעה מינים, יש עניין לתת צדקה כמובן. עיקר מצווה זה לעשות של השני הרווחה, שיהיה לו. אבל גם יש שתי עניים, לאף אחד מהם 200 זוז, כל אחד יש רק 100 זוז. וכל אחד זה לתת מעשר 10 זוז. אז יכול זה לתת לזה את ה-10, וזה נותן לו 10. האמת שהנכון השני יצטרך... זה לקוח מהמשנה כאן. שניים שקיבלו את השדה בריסות, זה נותן לזה חלקו מעשר עני, וזה נותן לזה חלקו מעשר עני.
נעמוד פה, שמעזור נזכה כולנו משעות ונפלאות, שנזכה כולנו משפע רב של פרנסה, שנזכה לעזור כמה שיותר לנצרכים. יש כתוב בגמרא, סגולה מובאת בשולחן ערוכות נטילת ידיים, ניטול ידיים בהרבה מים, ניטול ידיים בהידור, נטילת ידיים שלפני שאוכלים לחם, זה סגולה לפרנסה. במשלב רק כתוב עוד סגולה, לברך ברכת מזון בכוונה, שמזור שנזכה לקיים מצוות בטוב גמור, שעות נזכה לשעות נפלאות ועבור כל מיני כדי רצון.